יום אחד בחורף, אבא שלי מצא ליד פחי אשפה מחשב נזרק החוצה. מחשב היה ישן, אבל פועל. כך לי ולבנותיי הופיע מחשב משלנו. הועלתי את הטקסטים ואת התמונות שלי למחשב, ואחר כך החלטתי לעשות בו סדר, והעברתי את כל הקבצים עם שמות לא מוכרים לתיקייה אחת שקראתי לה באותיות רוסיות כל מיני שטויות, והמחשב מת. התלוננתי לחבר שלי, והוא הביא את גאון המחשבים בשם טים. יש לך מזל שאין עונש פלילי על יחס אכזרי במחשב. זהו. וואו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, יצאתי לחפש. בית משוגעים מגניב. שנה וחצי לאחר מכן, טים ואני התחלנו לגור יחד, ובהדרגה נוספו לשתי בנות 3 בנינו נוספים, כמה כלבים וחתולים. עקב אחר העצים ועל גפן לאף צד. לא תשיגי. עשי, אפוס, אוכל.